שלום לכולם, היום נלמד את התנא היומי ליום ט"ו, מנחם אב, שנה פשוטה. השיעור מוקדש לזכות החייל בצבאות השם אברהם דוד בן שמעון ישראל, בן שמעון ישראל ורחל ברוריה, שגדל להיות חסיד, ירא שמיים ולמדן. בשיעור הקודם למדנו שאותיות הדיבור נחלקות לשניים. צורת האותיות מאופיינת גם כפנימיות הדיבור, שבאה מחוכמה שבנפש והיא מרומזת באותיות של שם השם. חומר האותיות שנקרא חיצוניות הדיבור, בא מהבל הלב, ואות אי, וממנה הייתה התאבות העולם הזה. אומר אדמור הזקן, מיני אגם שיהיה את אותה אי אחרונה שבשם הוויה, זאת אומרת, אותה אי שומרים עליה, שהעולם הזה נברא בה, והיא מכוח חומר הדיבור, היא האי האחרונה שבשם השם. ורזל דרשו זה על פסוק ביוד קי, זאת אומרת שחזל התכוונו לכאורה לאי ראשונה שבשם הוויה. אז איך מסבירים כאן שהכוונה דווקא לאות אי אחרונה שבשם הוויה? מסביר את מור זה כן שבעצם אות אי אחרונה היא ביטוי של אות אי הראשונה. והיינו, לפי שמקורה וראשיתה לבוא לבחינת גילוי מאלם היוד, הוא מושפע ונמשר בחינת אילה, שיש לה התפשטות, אורך ורוחב, לא רוצה לבחינת בינה. שהתפשטות, השכל הנעלם, בחינת גילוי והשגה בהרחבת הדעת, והשפעתה מסתיימת בלב, כמו שכתבו בתיקונים, דבינה ליבה, ובעל לב מבין. זאת אומרת שגילוי חומר וחיצוניות הלב מתחיל גם מהיוד, אלא שהוא עובר תהליך. אי ראשונה, התפשטות השכל הנעלם, בחינת גילוי והשגה בהרחבת הדעת, בינה. סוף ההתפשטות הזאת היא בלב ומשם העבד. זאת אומרת שסוף ההתפשטות, השפעת הבינה, היא בלב. האדם, למרות שחווה בחוכמתו קליטת נקודה מסוימת, אין זה משפיע על רגשותיו עד שהדבר יקלט היטב בבינתו באופן מעמיק ומורחב. ואז זה מתפשטת ומשפיע גם על רגשותיו. וזאת הכוונה באמרה בינה ליבה, זאת אומרת שהשפעת הבינה דווקא אילה, היא בלב אית אתה. ומשם, מהלב, יוצא האבל מקור גילוי גוף האותיות הדיבור המתגלות באי מוצאות מאלם היוד. ותמונת אית אתה בכתיבתה, גם כן בהתפשטות אורך ורוחב כמו העילה, והיא מורה על התפשטות בחינת מלכותו יתברך, מלכות כל עולמים, למעלה ולמטה ולדלת סיטרין, המתפשטות ונמשכות מאותיות דבר השם, כמו שכתוב בקהלת, באשר דבר מלא שלטון, כמו שכתוב במקום אחר. זאת אומרת, שכאשר מסבירים שהעולם הזה נברא בעת עתה, ולמרות שהפסוק מדבר על אילה, הכוונה שהעת עתה היא בעצם מעין השתקפות של אילה ותוצאה ממנה. זה בא לידי ביטוי גם בצורתה הזהה, אלא שבאילה הכוונה להתפשטות וההשגה, ואילו בעת עתה הכוונה להתפשטות הביטוי כלפי חוץ, על דרך משל, במלך בשר ודם, שלמרות גודל חוכמתו, הרי שהתפשטותה של חוכמתו כלפי חוץ, באה לידי ביטוי בעיקר בדיבור. ממשיך אדמור הזקן בהערת סוגריים ואומר, להבין מעט מזעיר, עניין ומהות אותיות הדיבור באלוקות, שאין לו דמות הגוף ולא הנפש חס ושלום, כבר נדבר בדרך ארוכה וקצרה בנקוטי אמרים, חלק ב', פרק י' וי' ב', עיין שם. זאת אומרת, אדמור הזה כן מסיים בהערה כללית, שכל השימוש במשלי דיבור ואותיות הדיבור הגשמיים כמשלים על אלוקות, מצריך עיון ובירור מעמיק, וזה מוסבר בשער הייחוד והאמונה. שיהיה המשך יום נעים וגאולה שלמה לכל עם ישראל במראה בימינו. אמן.